רבי יעקב הוא נולד בדרום מרוקו, ואיפה שהוא נולד וגדל זה היה מקום קטן, לא היה שם לא תורה, לא ישיבות, אבל אבא שלו היה רב של העיר, ונגלה לו בחלום לפני שנולד רבי יעקב, ואמרו שצריך לבוא לו בן שיעיר את העולם. ורבי יעקב נולד, וכבר בתור ילד קטן הבינו, ראו שמדובר באדם גדול, וכבר העידו עליו שזכה לגילוי אליהו עוד לפני בר מצווה. כשהתחיל ללמוד ולהתעלות, ראו גם כן שההשגות שלו בלימוד תורה והיכולות שלו בלימוד תורה לא היו רגילים. כמו שהמדרש כותב, דוד המלך היה לומד ביום אחד מה שתלמיד לומד ב100 שנה. זה כוח של לימוד תורה, שהוא למעלה מהמדרגה של שכל אנושי שהאדם רגיל ללמוד, אלא זה לימוד תורה כזה שהאדם דבק במקור ובשורש של השכינה, ומשם פותחים לו ומגלים לו רזים דאורייתא ומשיג השגות. למשל, אחד הספרים של הארי הקדוש הגיע אליו חסר דפים, הוא השלים אותם מדעתו. כשהספר הגיע בשלמות, ראו שהשלים אותם מילה במילה. זה מדרגות, זה השגות של לימוד תורה, זה לא רק לימוד תורה רגיל. היה לומד ומתייגע ויכול לשבת כמה ימים ולהתפלל עד שמגיע רבי שמעון בר יוחאי, מגלה לו מה שכתוב, וככה נעשה כמעיין המתגבר ומגלים לו רזי תורה, וזוכה שבאים לשמוע את הצדיקים ללמוד איתו, וזוכה להגיע למדרגות ולהשגות, וכל החיים שלהם וכל המדרגות שלהם זה רק אחדות שלמה עם השכינה הקדושה. אין אצלהם שום השפעה ושום משמעות לעניינים של טבע וגשמיות. כל ההנהגה אצלהם, כל הכוחות שלהם, הכל מושרש ומושפע מעל גדרי הטבע ומעל הכוחות הרגילים. יש הרבה מה לספר ולהעריך בדבר הזה, אבל למפורסמות אין צריך ראיה. רק מה שאנחנו יודעים ורואים, שחז"ל אמרו שיעקב אבינו לא מת. ויש בזה הרבה פירושים למה נאמר יעקב אבינו לא מת. בספרי חסידות מבארים שיעקב אבינו לא מת, זה המדרגה של כל הצדיקים וכל עובדי השם האמיתיים, שצריך לדעת שכל מה שהם עשו בעולם וכל הפעולות שהם עשו ועבדו את השם ולמדו תורה, הדבר הזה יש לו רשום לנצח, הוא נשאר חקוק בעולם והוא עשה רושם גדול בעולם, ולא נאמר מיתה אצל הצדיקים. מיתה זה כביכול נפסק הדבר, אבל הצדיקים כשהם פעלו משהו ועשו משהו, הוא נחקק ונשאר בעולם, וזה נקרא יעקב אבינו לא מת. מה זה לא מת? עד עכשיו כל העולם כולו מקבל את ההשפעה של הקדושה, של האמונה, של התורה, של ההמשכות, של הישועות. כי הצדיקים במיתתם קרויים חיים, אומר הארי הקדוש, שלא תדמה בנפשך שאחרי שהצדיק נפטר הוא פסק מעבודתו ומעבודה של הייחודים שהוא עושה. גם אחרי פטירתו הוא ממשיך בעבודה שלו ביתר שאת וביתר עוז. כמו שבחייו הוא השפיע על העולם דרך של תורה ותשובה, גם אחרי פטירתו הוא ממשיך ככה. כמו שבחייו המשיך לעולם השפעות בגשמיות, ככה ממשיך אחרי פטירתו. ולכן גדולים הצדיקים האלה שכוחם רב להושיע, ואנחנו סומכים על כוחם ומתפללים על החתן והכלה שיזכו בעזרת השם לרוב נחת. אני רוצה רק להגיד סיפור קטן שמסבר את האוזן מה זה כוח של יום הילולה. כתוב שבעל התניא קדישא באו אליו לבקש ברכה, מי שהיה צריך ברכה לילדים. בעל התניא ביקש ממנו סכום כסף.
אותו אדם לא רצה לתת והלך. ואחרי זמן הוא יראה בדעתו שהוא כן מוכן לתת את הסכום. הוא אומר, רוצה ברכה לילדים. כשהוא בא, בלתניה אמר, עכשיו זה כבר לא הזמן. אמר, אני אסביר לך מה קורה. הוא אומר, ביום שאתה באת אליי, אני הסתכלתי והתבוננתי מה הסיבה שאין לך ילדים. וראיתי שבגלגול קודם אתה ביזית תלמיד חכם. המבזה תלמיד חכם, כתוב בבבלי, אין רפואה למכתו. בירושלמי כתוב יש רפואה למכתו על ידי שייתן איזה סך מסוים לאותו תלמיד חכם. אבל בדרך כלל כשהבבלי והירושלמי חולקים, תמיד הלכה כבבלי. אומר, והרמב"ם פסק ירושלמי, אבל אין הלכה כמותו. אומר, ביום שאתה באת אליי זה ההילולה של הרמב"ם, והיות וזה היה יום ההילולה שלו, אז ביום הזה פסקו כאמור בשמיים, ואם היית נותן המתנה לתלמיד חכם, היית נושע. זאת אומרת שגם אם ההלכה לא נפסקת כמו אותו אדם, כמו אותו צדיק, אבל ביום הילולה דילה, עוסקים כמותו בשמיים, וכל מה שהוא פוסק בשמיים, יכול ממשיך לעולם. אז אי רצון שאנחנו נזכה, הרמב"ם הוא חיבר חיבור יד החזקה. התורה אומרת, ביד חזקה יש עליכם ויגרשם מארצו. אפשר לשלוח את האדם מהגלות במצרים כשהוא זוכה לאור הזה של הרמב"ם, ליד החזקה, להתקשרות הזאת עם התורה שהרמב"ם סידר. כתוב, אני חושב, בשם המגיד או אחד התלמידי בעל שם טוב, שביקש פעם יראת שמיים של הרמב"ם, אחרי כמה ימים, אמר שלא יכול לעמוד בזה. הרמב"ם כשהיה מניח תפילין, 4 אנשים צריכים להרים אותו. זה מדרגות עצומות, זה דברים. הארי הקדוש כותב מאיפה מושרש הרמב"ם, מסתכלים שם בשאר הגלגולים איזה, באדם הראשון, בכזה מקום, הרמב"ם מפה, הרמב"ן משם, מי יכול לשאר ולתאר? רק לברך את החתן והכלה, איש ואישה זכו שכינה שורה ביניהם. כשאיש ואישה זוכים, אז יש י' של האיש וה' של האישה, וזה נקרא השראת השכינה. השראת השכינה זה הדבר המחבר בין אדם לחברו ובין איש לאשתו. הגשמיות זה דבר מפריד. הגופות שלנו רק מפרידים. כדי לחבר שתי הפכים, שתי דברים, צריך רק את השכינה שתחבר. אין שום אפשרות שאחד יאהב את השני, אם לא זה שאנחנו כולנו חלק אלוקה ממעל. אם אנחנו רק מצד הגופות, אחד מפריע לשני, אחד הוא על חשבון השני. איש ואישה שרוצים שיהיה ביניהם קשר של קיימה וחיבור, זה רק כשהם מביאים את השכינה לתוך החיים שלהם. איך הם מביאים את השכינה? כשהם מתחתנים, הם אומרים ביחד, בפה מלא, אנחנו עכשיו מתקשרים ומתאחדים ביחד כדי לבנות בית שיהיה בו מנוחה לקדוש ברוך הוא. שאנחנו נעשה נחת רוח להשם, ובבית שלנו תשכון השכינה, ונזכה לגדל, תזכו בעד השם לגדל דורות ישרים מבורכים, לעשות נחת רוח, להעביר שבשמיים, אמן כן יהי רצון. אמן.